עושה? אני עושה חתיכות. חתיכות? ומה? חתיכות של מה? לא, שאחרי זה אני יכולה לעשות מיץ. אולי צריך לעשות את זה עם... לא! נכון, עכשיו יש לי המון כאלה. עכשיו אני לוקחת חצי ועושה מזה צורה. צורה של מה? של זה. יש לי כאלה. יש לי כזה. איך זה נקרא ביולי? מערוך. וזה מה? לא, זה עם זה אני יכולה לעשות עם כזה. לעשות עיניים. הנה, למשל, ככה אני יכולה לעשות עיניים. פעם זה היה לנו מהרוב. וואו, אימא! זה אומר משקעת. יאו! ממה כי אין? למה? למה? וואו, אמא, איך הגעת מהר? הלכתם ברגל.